האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. היום בהזנה מודרכת, כמעט המשך ישיר לפינה שעשינו שבוע שעבר. אנחנו עם שיר שיצא בשנת 82, מתוך אלבום שיצא בשנת 82. אלבום כפול וחמישי במספר של בחור בשם פרינס. שם האלבום ושם השיר. 1999. האלבום הראשון שלו שמגיע לטופ 10 בבילבורד. האלבום הראשון שלו עם הרבולושן. מיילסטון בקריירה שלו, ממש אבן דרך. נקודת מפנה שבעקבותיה וזמן קצר אחריה פרינס רוג'רס נלסון הקטן יהפוך להיות כוכב ענק. אז אמרנו שאנחנו ממשיכים איפה שעצרנו שבוע שעבר עם סטיבי וונדר, ולא סתם סטיבי וונדר. בפינה שדיברנו עליה עם סופרסטישן, יהוד היה השלב בקריירה שהוא דרש לעצמו חופש יצירתי מוחלט. הוא דרש לנגן ולהפיק לעצמו את כל האלבומים שלו, ופרינס כמעט עשור אחר כך ככה מראש מתחיל את הקריירה שלו. הוא חותם עם וורנר ברדרס על עסקה לשלושה אלבומים, בהם לא יהיה חופש אומנותי מוחלט, ממש כמו האב הרוחני. I use Stevie Wonder as an inspiration, whom I look up to a great deal. The way that he crafted music and his connection to the spirit. I used him as a role model in trying to play all the instruments and be very self-contained and keep my vision clear. So word spread very quickly about what I could do. אז הוא מנגן את כל הכלים, שר את כל תפקידי השירה, עושה את כל המיקסינג בעצמו, והכל קורה באולפן הביתי הקטן שלו במיניאפוליס, מינסוטה. שנת 80, פרינס רק בן 22, ממש באותה פורמולה, מהאולפן הביתי, הוא מוציא את האלבום שנקרא Dirty Mind, והופך להיות הנביא של מה שיקרה לימים המיניאפוליס סאונד, בלנד של פאנק, פופ, רוק ומוזיקה אלקטרונית. אין המון שחורים במיניאפוליס, וסצנת המוזיקה שם מאוד קטנה, השחורה לפחות. הנגנים השחורים, שגם שומעים ברדיו המקומי להקות רוק לבנות ופופ אמריקאי לבן, גם שואבים השראה מהדבר הזה, אבל מצד שני מחויבים לנגן מוזיקה כזאת, לבנה, מגוונת, כמו פולק ובלוז, כדי להתפרנס. עכשיו, זה מצריך לומר בלוז, אבל בשנות ה-80, כאילו בלוז כמוזיקה לבנה, אבל אתם מבינים לאן אני חותר. עכשיו, הפיוז'ן הוא הבסיס של הסגנון הזה. איפשהו בין שחור לבין לבן, בין אקוסטי לבין חשמלי, בין פאנק לבין סינט. אז האלבום שמתוכו אנחנו שומעים עכשיו את Uptown, לא מאוד הצליח בזמן אמת, אבל מגיע גבוה מאוד במצעדים של המוזיקה השחורה. רולינג סטון מכנים את האלבום הזה מהרגעים הקיצוניים ביותר של שינוי של 180 מעלות בהיסטוריית הפופ, כולה. פרינס יוצא לסיבוב הופעות עם האלבום הזה, והופך לסטאר ענק באמריקה השחורה. הוא לא מצליח לעשות את הקרוס אובר הזה לקהלים הלבנים, או למצעדים הלבנים בעיקר. הוא כותב כל כך הרבה שירים בתקופה הזאת, בשנת 81, שנה אחר כך הוא מוציא עוד אלבום במהלך סיבוב ההופעות של Dirty Mind, והסיבוב רק הולך ומתארך ומתארך. לילה אחד במהלך הטור הזה, פרינס והרבולושן מחפשים בית מלון לישון בו בלילה. There was a hotel sign and it said free HBO. That was a big deal. And there was a HBO documentary about Nostradamus. And the prediction of the end of the world, 1999. I just found it real ironic how everyone that was around me, whom I thought to be very optimistic people, were dreading those days. And I always knew I'd be cool. I never felt like this was going to be a rough time for me. כמה הוא גבר פרינס. לי יהיה בסדר. אז הם רואים את הדוקו הזה, ופרינס לא רק שהוא היחיד בחבר'ה שלא נבהל מהתחזיות על סוף העולם, שהם הרגע ראו בסרט הדוקומנטרי על נוסטרדמוס והנבואות שלו. פרינס הוא פרינס, ופרינס לוקח את התחושות האלה וכותב שיר. The next day, the water cooler talk is, did you see? And for Prince, he had written this song. So there explains the difference between mere mortals and Prince. So we're all going, wow. And then he just embodied the whole thing with 1999 the next day. זה הדבר הראשון שבולט בשיר הזה, שנכתב כאמור יום אחד אחרי הסרט, זה השירה. אנחנו לא שומעים רק את פרינס, יש גם זמרות נוספות, והקולות מין מזגזגים כאלה. הנה פרינס מספר על ההחלטה שגרמה לשיר להישמע כמו שהוא היום, ועל ההחלטה לפצל את הקולות. The song was going to be sung in a three-part harmony like Sly and the Family Stone song. We all got together and we started singing it and it wasn't really working.
So what I did is I said, all right, you sing your harmony for the first part, then you sing your harmony for the second part, and I'll sing my harmony for the third. When that breakup happened, like, then I knew we had something real special. אז הוא מספר שכל השיר היה אמור להיות בעצם בהרמוניה אחת, כל התפקידים שאנחנו שומעים היו אמורים לשיר ביחד, בדומה לסאונד של הרכבי הפאנק השחורים של התקופה, כמו Sly and Family Stone, שזה כזה מין מקלה שעונה, או אפילו המקלה שעונה לג'יימס בראון. אבל במקום שהם ישירו ביחד בהרמוניה, הוא מחליט באולפן, אחרי שהקלטה כבר קיימת, לפצל. במקום שלושה קולות שמשתלבים ומייצרים ביחד הרמוניה, הוא לוקח כל פעם את התפקיד הנקודתי ובוחר להתמקד בו. אז ככה שלוש השורות הראשונות בשיר נשמעות שאנחנו שומעים רק אותם, בואו נשמע את זה ככה. אז אלה שלוש השורות הראשונות בשיר. עכשיו, אין לנו בעצם הקלטות מוקדמות או דמויים או, אתם יודעים, הדברים שנשארו על רצפת חדר העריכה מהתקופה הזאת, אבל אם חותכים את שלושתם ומנגנים אותם אחד על השני, הרי הקצב הוא מאוד רפטטיבי, כן אפשר להבין איך בערך זה היה אמור להישמע לפני הפיצול. אז הנה שלוש השורות ששמענו עכשיו ביחד. ברמת המילים, קקופוניה, ברור, אבל תקשיבו למנגינה ולהרמוניה שהדבר הזה מייצר. ככה הדבר הזה היה אמור להישמע לאורך כל השיר. אגב, הזמרות בשיר, דז דקרסון וליזה קולמן, שלפני כן עשו קולות רקע לסטיבי וונדר ב-You're the Sunshine of My Life, משנת 73, מאלבום שעליו דיברנו בפינה הקודמת. אז אנחנו באלבום הזה נראה דברים שיחזרו מפרינס גם בהמשך הדרך, הסאונד הענק והגדול מהחיים של הסינט, הסקסיות, הנון-קונפורמיזם, וכמובן הביטים, המכונות טופים האלה שיאפיינו את המשך הדרך ויהיו תרומה משמעותית כל כך של פרינס להיפופ. פה בישראל זה לא מורגש כל כך, אבל בארצות הברית, בעיקר בקרב שחורים בארצות הברית, פרינס לא פחות גדול מסטיבי וממייקל. באמת התרומה שלו מהדהדת עדיין. עכשיו הנה כמה דברים נוספים כזה על השיר בפריפריה שלו, מיני נקודות לשיפוטכם. האם הפתיח של השיר לקוח מפתיח של שיר אחר? מוכר יותר? ישן יותר? מנדי מנדי, לא? קצת דומה? טוב, מי שבטוח שאב השראה מפרינס היה פיל קולינס, שקצת יותר משנתיים אחרי שיצא 1999, הוציא את השיר הזה. סוסודיו. אז 1999 יצא פעם ראשונה כסינגל בספטמבר 82, הצלחה סבירה. אחריו יוצא ליטל רד קורווט שמצליח כבר הרבה יותר, אז הם מוציאים עוד פעם את 1999, הפעם מגיע למקום ה-12, יותר גבוה. האלבום הזה כולו, 1999, מין סימן לנקודת מפנה והתחלה החדשה בחיים של פרינס, משהו שהוא חיכה לו הרבה זמן, ובעצם רק עכשיו מגיע כמו שצריך, התהילה. 1999, he really figured it out. He figured out who his audience was. I'm going to take the Stones audience, and I'm going to take this Rick James audience, and I'm going to make one big my audience. And he did it. With Corvette for the rock people, 1999 for party people. אז באמת 1999 נתן את החיבור הזה בין הקהלים הלבנים לבין הקהלים השחורים, ופרינס הצליח לזקק את הסאונד שלו בצורה המוחלטת ביותר. 1999 for the party people ו-Little Red Corvette for the rock people. עכשיו זאת רק טעימה כל כך קטנה מהגאון שהוא פרינס. יש עוד כל כך הרבה למה להיכנס, למוריס דיי והטיים, ליחס לחברות התקליטים ולקהל שלו עצמו, לתחרות שלו עם מייקל ג'קסון שהייתה מנוע וקטליזטור ביצירה ובהתפתחות של שניהם, וכמובן באלבום שהגיע אחרי 1999, Purple Rain. כל זאת ועוד אולי בפינות הבאות, מה שנקרא. השיר הזה כמובן זוכה להצלחה מחודשת בשנת 1999, כשהרדיו חוזר לשדר אותו. וכשפרינס מת, השיר הזה חזר לבילבורד, בפעם הרביעית, לא פחות, כאמרנו פעמיים כשהוא יצא, שוב ב-99, ושוב ב-2016, הארורה והמקוללת שלקחה לנו הרבה מאוד גיבורים, בהם גם פרינס. אז זה הסיפור שלו, זה הסיפור של 1999, הנה הגרסה מהאלבום, השיר שפותח את האלבום הכפול. Don't worry.
I won't hurt you. I only want you to have some fun. 1999, Prince.